שלום לכולם, אנחנו מתחילים הלכות קידוש, סדרת שיעורים בנושא, סימן רש עין א'. שיבוא לביתו ימהר לאכול מיד. זה מזכיר קצת את ליל הסדר, רק שבליל הסדר לכאורה יש סיבה רצינית, שאנשים הילדים לא ירדמו, שאנשים לא יהיו עייפים, צריך להיות מאוחר, צריך להספיק עם חצות, יש סיבות. למה כאן צריך למהר? המטרה היא לזכור את השבת בעת תחילת כניסתו, וחלק מהתהליך הזיכרון, מעבר למה שעשינו בתפילה, אתה עושה את הקידוש, ולכן כמה שאתה יותר מקדים, יותר טוב. אז אולי נבטל תפילה במניין, אומרים לו עד כאן. כותבים את זה. זאת אומרת, נתפלל ביחיד ואז יהיה הרבה יותר מהר. לא, זה התפילה במניין ותפילה במניין. הראשונים נחלקו ממה אנחנו לומדים ממה אנחנו לומדים שצריך לקדש. זה ברור מהפסוק זכור את יום השבת לקדשו. האם זה מהמילה זכור, הדיוק, האם זה מהמילה לקדשו? הרמב"ם אומר זכור, הרמב"ן אומר מלקדשו, ויש גם דיון נוסף, האם זה חלק מתרי"ג מצוות. אם אתה אומר קידוש בלילה מהתורה, אז אולי זה חלק מתרי"ג מצוות. יש שאומרים שהקידוש הוא מתרי"ג מצוות. הקידוש על היין לכולי עלמא דרבנן. אתם מבינים את הדבר? זאת אומרת, יש קידוש זה לומר בפה. כשזה מכובד, חכמים קבעו תעשה קידוש על היין, ולכן אנחנו עושים אותו על היין. אבל מעיקר הדין, לדעת הרמב"ם, זה מצווה, חלק מתרי"ג המצוות. שאלו תלמידיו של רבי זכאי, במה הארכת ימים? ככה הגמרא במסכת מגילה מדברת על כל מיני תלמידי חכמים שהאריכו ימים. במה הארכת ימים? אנשים מאריכים ימים גם, ברוך השם, זו תופעה מיוחדת שקורית. אומרים שברמת גן יש הרבה בני 100. אנשים שפוגשים בני 100. אצלי משתתף בשיעור בגבעתיים. שעברתי שם כמה פעמים. אדם של מעל 100. הלוואי על כולנו. הוא הולך לשמוע תורה. לא סתם לבזבז את הזמן. זה חיים של איכות. חיים של איכות. שהוא שומע ולומד וכן הלאה. אומרים שהוא לא ביטל קידוש של בוקר. ביג דיל. זאת אומרת, זה גם, מה הרעיון לא לבטל קידוש של בוקר? מי מבטל? למה מימיי לא ביטלתי קידוש היום? מי מבטל קידוש היום? זה דבר כלל ישראל אשר מחוברים לרעיון הקידוש, שעושים את הדבר הזה, אלא שהוא לא יחר את הקידוש. עכשיו מותר אם יש צורך מסוים, אם אדם לא רעב. אז כמו צריך להיות רעב, אבל הוא לציור שהוא לא רעב. אז מותר לדחות. זה קידוש מי צריך קידוש במקום סעודה. בסדר, תעשה את זה יותר מאוחר. בסדר. במקום סעודה צריך. תעשה המוציא, תאכל ביס ראשון, תעשה המתנה. מזונות, לא אפשר לאכול מזונות או שזה לא? בלילה. לא, ביום. ביום כן, אבל מדברים פה אחר קידוש של לילה. לא, אתה יכול לשקור את זה קצת. בואו תראו מתי אפשר לדחות את זה. היינו לקדש, כדי שיזכור שבת, משנה ברורה א', כדי שיזכור שבת בעת תחילת כניסתו. דכל כמה דמקדימינן לי, תפי עדיף. ומכיוון שקידש, צריך לאכול מיד. אין קידוש במקום סעודה, זה מיד, זה גם סמוך לסעודה. ואם אינו אוהב לאכול, יכול להמתין מלקדש עד שירעב, שכבר זכר את השבת בתפילתו בבית הכנסת. ויוצא בזה מצוות עשה דאורייתא לרמב"ם. חלק מתרי"ג מצוות, ולכמן, מכל מקום נראה דאיכא דאש בזה משום שלום בית, שיש בביתו משרתים או שאר אורחים, בפרט אורח עני, לא יאחר בכל גוונה. לכיוון שהם מוטלים עליו, לא יוכל לעכבם בשביל שהוא רוצה לקיים מצווה מן המובחר. מצד אחד יש לו מצווה מן המובחר להיות רעב יותר, מצד שני יש לו אורחים. אומרים בכלל שיש אורחים, להוציא את המנות, לא להתחיל, איך תדע מתי הוא אכל האורח. יכול להיות שהוא היה בדרכים, והוא לא הכניס אוכל לפיו כבר שעות מרובות.
ואתה עכשיו נותן לו לטעום משהו ומכניס לו דברי תורה וכבר הוא גומר את הארוחה על החומוס. זה גם לא כל כך מתאים שזה החומוס, מה הוא עכשיו יסיים את הארוחה. מזכיר לך כל מיני דברים, אה? לכן אומרים, תראו, יש פה חוכמת חיים שאנשים, עכשיו יש אורחים, שאתה לבד, תעשה מה שאתה רוצה. שאתה נמצא בקבוצה, צריך להתחשב. אתה נמצא מתפלל במניין, אתה מתפלל במניין. אתה לא מתפלל לבד, אתה חי במניין. שאתה אוכל בסעודה עם אחרים, גם שהם אורחים שלך. עכשיו הם אורחים שלך, אתה צריך לטפל בהם, לא? אתה לא צריך לקבוע את זה שינהגו לפי בעל הבית, כי הם רעבים. זה לא קשור. מניין שצריך להיות בכסף שלהם כאילו, במניין או מה? אתה צריך להיות במניין. אתה לא יכול עכשיו להתחיל קורבנות שכולם נמצאים כבר בהשתבח. אתה צריך לדלג. אתה צריך להתפלל במניין. אתה לא יכול עכשיו לעשות לך תפילת סוף. אם אתה בא מוקדם, אין בעיות. אבל קמת מאוחר ואתה ואם רוצה... הפוך, נגיד אני יודע שיש מניין שהוא עכשיו בברחו, ואני מכיר את הקצב שלהם, שאני מתחיל קורבנות עכשיו בנחת, אני מגיע לפניהם ל-18. זה אין בעיה. המטרה היא תפילת עמידה, לא, אבל עד כדי כך פער... כן, יש כאלה. אתה מתחיל איתם תפילת לחש. כן, כן, יש מקומות כאלה, יש מקומות כאלה. אוקיי. דבר 18, כאילו אני יכול לעשות אותה יותר לאט, וזו תפילת עמידה, אתה יכול לעשות את כמה זמן שאתה רוצה. זה תפילה אישית שלך. וזה עיקר התפילה גם. פה אתה, אין מה לעשות, אתה זכאי להתפלל, כפי שנראה לך. כפי שאתה מתאים לך הדבר הזה, נכון? להתחיל עם הציבור את התפילה. להתחיל עם הציבור, עוד או יותר, לא אותו שנייה עצרי, אבל להתחיל עם הציבור. בשבת, זה, סוגרים את הבית כנסת וזה, ואתה עוד לא אמרת, ואז להגיד, ויחולו, וזה. שבת בדרך כלל... מי סוגר את הכנסת? במוצקין, נגיד שאני במוצקין, אז שם אתה יודע, זה... בליל שבת. כן. לא התכוונתי לגלוש לתפילות עכשיו, אבל זה לימוד בפני עצמו. מיד, בכל מקום אנחנו לקרוא קריאת שמע מקודם. הוא אדם שמתפלל תפילה מוקדמת. לא נעסוק בזה, לא נראה לי שאתם מתפללים פה תפילה מוקדמת, הציבור יושב כאן, אבל אדם שמתפלל תפילה מוקדמת, מתפללים קבלת שבת ב6:15, לפי ההלכה, מסודר, רוצים שהילדים יהיו עדיין חלק מהארוחה ולא רק זה... אנשים כבר עייפים ומטרידים כאלה בתוך הארוחה, טורדניים כאלה, אז מתפללים מוקדם, בסדר גמור, אבל אם אתה צריך להקפיד שלהתחיל לאכול גם מיד. מה הרעיון הוא שאסור להתחיל לאכול סעודה בחצי שעה שלפני קריאת שמע. זה הרבה זמן, זה לא הבעיה. זה לא הבעיה. בזמנו שהיינו הולכים להתפלל במערת המכפלה, אנשים עולים מהמערה, זה לוקח זמן, תפילה ארוכה גם יותר, וכן הלאה, ואז אתה מוצא את עצמך לפעמים בתוך חצי שעה, אתה חושב שאלה כבר, חצי שעה, נניח היום, שקיעת החמה. שבוע שעבר היה לנו ממש מקרה כזה. שקיעת, צאת הכוכבים ב7:45 שאפשר לקרוא קריאת שמע, תיקח חצי שעה לפני כן זה 7:15, אתה צריך לסיים את התפילה ב7, מיד ללכת הביתה, לעשות קידוש, כי אתה נכנס לזמן של חצי שעה לפני זמן קריאת שמע. אלה שמקדימים כאילו? אלה שמקדימים, הם צריכים להתחיל את הסעודה גם לפני חצי שעה לפני הלילה. כי אז יש לך עניין של קריאת שמע, לומר קריאת שמע לפני הסעודה. אפשר לאכול לפני קריאת שמע? אפשר לאכול. לפני קריאת שמע. אבל לא בחצי שעה שלפני הלילה. ואז אין לך כאילו, אין לך כאילו חובה, אם זה לא חצי שעה לפני הלילה, מה אתה לא תתחיל לאכול? אלא חצי שעה הזו שלפני הלילה, הוא קודם כל תחכה לקריאת שמע, אחרי תתחיל לאכול. אתה נכנס פה לשאלה הלכתית, לכן... בכל מקרה צריך לאכול רק אחרי שיצאת הכוכבים, כדי לעשות קריאת שמע קודם. לא, תעשה קריאת... לא, הייתי מניין שהם עושים תתחיל סעודה, אתה מתחיל ב6:15 קבלת שבת, 6:15 אתה מסיים קבלת שבת. כשכולם הולכים, הם כבר יושבים על השולחן. ב6:45 אתה יושב בסעודה. אתה יושב בסעודה, אין לך בעיה. אבל אם אתה מתעכב, או שיש לך מסע הליכה ארוכה לבית, הלכת לבית כנסת רחוק, וכן הלאה, יש לך פה, אתה יכול להיכנס לשאלה. בסדר? זה הדבר הזה. החצי שעה זה גם אם יש לך שם בשביל להזכיר לך? זה גם שאלה. אם זה מדובר על אדם כזה. זה חלק מהשאלות שמעלים פה, אבל בגדול אם יש לך מי שמזכיר, אתה לא צריך, אתה יכול להתחיל.
אבל גם המזכיר עצמו הוא צריך לומר קריאת שמע. תבין, הוא גם צריך להזכיר לעצמו, מזכירים אחד לשני, נכון. בואו נראה את המשנה ברורה סעיף קטן ב', בסדר? יש פה ספרים. מכל מקום מהנכון לקרוא קריאת שמע מקודם. אם מסתפק שבבית הכנסת לא קרא בזמנה, אנחנו לא מסתפקים, אנחנו יודעים מתי זמן קריאת שמע, תמיד התרגלו להיות בני תורה, לא סתם אנשים שהם לא יודעים זמנים. אתם יודעים, יש לכם לוח של העיר הזו, אתם מסתכלים בזמן, לוקחים עוד 20 דקות, זה זמן קצת הכוכבים. יש כאלה מחמירים על 24 דקות, מישהו פה אמר לי באיזה בית הכנסת, שזה רב גדול מחמיר על 27 דקות. יש תשובה, השולחן ערוך מדבר על 18 דקות. אנחנו רואים שזה דקות זמניות, ולכן זה 20 דקות. זה בסדר גמור לומר אחרי 20 דקות. כך פוסקים הרב עובדיה יוסף, כך פוסקים הרב מרדכי אליהו, אין סיבה שתהיה מזה בעיה. אבל זה הזמן. למה לא חוששים בזמן רבנותם בקריאת שמע? למה שחששו? אנחנו לא חושבים... שבת אנחנו כן חוששים אצל שבת. צאת שבת זה משהו מיוחד שאנחנו חושבים. הנה חינמי, אולי מישהו... אנחנו קודם כל לא צריך לחשוש בכלל לזמן רבנותם. אני אומר את זה על הסף. לא צריך בכלל לחשוש לזמן רבנותם. דיברנו על זה גם לפני שהתחלנו לכבוד פסח. אז אמרנו, בצאת השבת בסדר, או בכניסת שבת שום בנים באופן? לא, זה ודאי שלא. למה? צאת שבת בסדר. בכניסת שבת, רק לחומרה אנשים זה, ואני אומר גם לא צריך את החומרה הזו, אבל לכן כל הזמן עולה השאלות לאורך כל הדברים, כי אתה אומר, אם צאת שבת להקפיד, אז גם לא קריאת שמע להקפיד, אתה רואה שלא מקפידים. יש מקומות שכן. בסדר, אבל הרב עובדיה יוסף שהוא חסיד של השיטה הזו של בנהוג בצאת שבת, הוא לא מקפיד על זמן קריאת שמע, הוא לא אומר לה אחרי 20 דקות. גם לא שמעתי בשום מקום שמישהו מתפלל במוקדם, שהוא אומר אחר כך לקרוא את פעם. זה סומכים על קריאת שמע של המיטה. זה, קודם כל לא כולם אומרים את כל קריאת שמע. חוץ מזה, בחוץ לארץ, כולם בתרגולת היו נוהגים לומר קריאת שמע עוד פעם. לפני ארוחת ערב. הם מתפללים מוקדם, באים הביתה, אומרים קריאת שמע ויושבים לאכול ארוחת ערב. ואחרי זה קריאת שמע של המיטה, זה עם פני המזיקין, זה גם... בדיעבד אפשר לצאת את זה ידי חובה. אבל אדם שמתפלל מוקדם, ושבחוץ לארץ זה היה מקובל מאוד, עכשיו תקחו את החשבון של שעון קיץ, בחוץ לארץ הוא מאוד מאוחר. דבר נוסף, אנשים פחדו להסתובב בלילות. בכל המדינות זה היה נפוץ. בארץ זה לא רלוונטי, לא כדאי להיכנס לפינה הזו בכלל, גם ספירת העומר, גם קריאת שמע שלא בזמנה, אתה מפסיד הרבה דברים, שאתה עלול להפסיד אותם. מישהו סיפר לי מישהו חשוב, הוא הלך לבית הכנסת, התפללו שם מוקדם, הוא חזר הביתה, שכח לומר קריאת שמע, וזה מעשים בכל יום. יש כאלה בכלל לא יודעים, קריאת שמע דאורייתא, תפילה דרבנן. כל הדברים האלה מראים על חוסר רציניות. זה לא רציני כך לחיות. אין כזה דבר. אין כזה דבר. אז בואו נמשיך הלאה. מצוות עשה מן התורה לקדש את יום השבת בדברים, שנאמר זכור את יום השבת לקדשו. כלומר זכרהו זכירת שבח וקידוש. ומדברי סופרים, שתהיה זכירה זו על כוס של יין. זה רק כבוד לקידוש, זה רציני. לכן כתבו התוספות, דעל היין הוא רק מדרבנן. כתב מגן אברהם, לפי זה מדאורייתא בקידוש שאומר בתפילה סגים. האם קידוש שאתה אומר בתפילה זה מספיק? אבל יש פה בעייתיות, שאדם לא מכוון שזה הקידוש, שהוא לא... וזה גם לא קידוש במקום סעודה. נכון שזה מדרבנן קידוש במקום סעודה, אבל לכן נכון שהוא יוצא מן התורה, אבל אדם צריך, טוב שיזכור שגם בתפילה הוא יכול לצאת ידי חובה, לקיים את זכור את יום השבת לקדשו, אבל מה שהוא עושה, רוב האנשים לא חושבים על זה, אז מצוות צריכות כוונה. אם אדם לא חושב שהוא עושה את המצווה, אז או שהוא עושה אותה, אז הוא לא יצא בה ידי חובה. לדוגמה תהיה שאלה, קטן, האם יכול להוציא גדולים ידי חובה? למה השאלה?
אם אתה אומר שהוא יצא בקידוש, אז עכשיו הוא עושה עוד פעם, כי הוא יצא בתפילה, אז עכשיו הוא יוצא ידי חובה בקידוש מדרבנן רק. אז ילד שחי מדרבנן יוציא מבוגר שהוא מדרבנן. בעל במילואים, יש ילדים קטנים ויש אישה. מי יכול לומר קידוש? אישה. האישה והבעל שניהם שווים באמירת הקידוש. אמנם הגמרא אומרת תבוא מהרה למי שאשתו עושה עבורו קידוש, זה מדובר שהוא לא יודע לקרוא. אבל אם הוא יודע לקרוא, נניח הוא חולה וקשה לו לעשות קידוש, אז מותר שאישה תעסיק את הקידוש. עדיף שיבוא בחור ישיבה יעשה בקידוש. הכללה בא אליו כי הוא לא יודע לקרוא? לא, אישה תעסיק קידוש. כן, מה? הוא לא יודע לקרוא, הוא לא יודע לעשות קידוש, בגלל זה תבוא מהרה. אתה כזה בור ועם הארץ, שאתה לא יודע לקרוא, צריך להבין שאתם לא יודעים את זה עדיין. היה פעם חוק חינוך חובה רק את כיתה י'. רבים מהאנשים, בגיל 60 לחיים, לא סיימו י"ב, הם הלכו לעבוד. להורים זה היה הרבה כסף. זה לא דבר, זה הרבה... שהשולחן ערוך, היה אנשים שלא דוקרו טוב בכלל. עכשיו אנחנו מדברים בתקופת השולחן ערוך. הדיוד היה עד חצי, נשים, לא הדיוד. מה זה? היה עד נשים וגברים למדו קרוא וכתוב במקרה הטוב, לא למדו יותר מדי. ולכן היה, בעם היהודי הנושא של הבערות היה פחות מעמים אחרים, אבל העולם היה מלא בערות, שחוסר ידיעה קרוא וכתוב. לכן קטן אינו יכול להוציא ידי חובה, כי האב לא כיוון לצאת ידי חובה בתפילה. והחובה שלו עכשיו לעשות קידוש הוא מהתורה. כי מצוות צריכות כוונה, אם אתה לא מתכוון לצאת בתפילה ידי חובת קידוש, אז אתה ודאי שהילד לא יכול לעשות. זה פסיקה, לוקחים בחשבון שרוב האנשים לא מכוונים בתפילה? לא, הם מכוונים בתפילה, אבל הם לא מכוונים לצאת ידי חובת קידוש. ככה זה רוב העם? רוב האנשים, כן. אם אלא כן אתה מכוון, אז אתה לא, זה תלוי בך. תלוי בך. בכל מקרה, אז כאשר הבעל במילואים, אז האישה תעשה את הקידוש, ואם יש ילד בגיל בר מצווה, אז הוא יעשה את הקידוש. אבל בגיל בר מצווה שברור שהוא בוגר. מה הכוונה בוגר? שיצא לו 2 שערות. בגלל קטן, שאפשר לקפל אותם, כמה מילימטרים. זה המינימום הנדרש כדי שילד יעשה קידוש. אם אני אמצא מקום שבעל הבית עושה קידוש, ואני לא מצליח להבין מילה ממה שהוא אומר. דבר בקול שהמערכת תשמע. אני לא מצליח לשמוע מילה ממה שהוא אומר, הוא בולע את המילים. נכון. בור אדם מלך העולם. לא. מה אני עושה? ונגיד לו, מה אני עושה? האפשרות הכי טובה שתבקש למזוג לעצמך כוס. אז תגיד במקביל אליו, תמלמל לעצמך את הקידוש. זה לא יעבור. יעליב. אני יכול לקדש אותו ביחד? הוא מחזיק את הכוס, אני עושה את הקידוש, ואחת הכוס תגיע אליי. אבל זה היה יעליב, זה ברור. לא, יש כאלה בהרבה קהילות, בתוך האשכנזים, שכל אחד עושה קידוש. הם יכולים לעשות 20 אנשים בבית, 20 אנשים יעשו קידוש, אחד יעבור לעשות קידוש. עושים קידוש, ילדים הקטנים כבר עושים קידוש. זה לא יעבור מסע. יש כאלה... במקרה הזה. במקרה הזה, אז העצה שניתנה פה לעשות, לומר במקביל אליו את הקידוש. ואתה שותה אבל מהיין בסוף. כן. זה אפשר. לומר במקביל אליו, בעיקר מה אתה צריך לומר בקידוש. אני גיליתי בסוף, אני פתאום קלטתי, לא אמרתי לו מגביל, אני אמרתי לזה בקידוש, לא שמעתי כלום. מה זה לא שמעת? לא שמעת ברוך אתה השם בורא פרי הגפן? שמעתי... לא שמעת מקדש השבת? שמעתי ככה. זה עיקר הקידוש. ברוך מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים, וברוך אתה מקדש שבת. לא שם, הכל בלוע. נו, מה אני עושה עכשיו? אז אתה צריך לעשות קידוש על הלחם. אני לא יכול לעשות קידוש על קצת שהביאו לי? לא. צריך רביעית. אם יתנו לך רביעית, זה לא הרבה. לא, בסדר. לא הרבה. למה צריך רביעית? רביעית לקידוש. זה מה אתה עושה על ובכל מקרה. טיפות עיניים. צריך לא, לעשות לא על כמות... טיפות, שמו לי קצת. על כמות של יין. זה לא כוס, זה לא רביעית. זה אתה לא יכול לעשות. אנחנו נלמד את זה, יש פה הרבה דברים אתה מכניס פה בדברים האלה. בואו נראה קצת בפנים מה שדיברנו.
אומר המגן אברהם, ויהיה מגן אברהם ראיה לזה מן הגמרא דיוצא מן התורה בתפילה. על כן אם ספק לו אם קידש או לא, אין צריך לחזור ולקדש, דספקא דרבנן לכולם. אם יש לך ספק אם יצאת או לא יצאת, אז, או שאתה הולך לבית שיש לך בעיה כזו, אז תצא ידי חובת קידוש בתפילה. לא חשבתי על הרלוונטיות הזו, אבל אתה עכשיו הכנס לדוגמה שיכולה להיות... מתי במקדש השבת? מתי? שאומרים ויחולו. שאומרים את זה, ויחולו. גם דקטן הגיע לחינוך, יכול להוציא לפי זה אפילו לגדול בקידוש, אם הגדול יתפלל כבר, ואולם יש לפקפק בזה הרבה. דייקאי מלן בסימן סמך, בהלכות תפילה, במצוות שיחות כוונה, לצאת בעשיית המצווה, כוונה פשוטה, לא כוונה תארי והרשע, כוונות פשוטות, שאתה עושה מעשה, שאתה רוצה לעשות ידי חובה, אבל פה זה באמצע תפילה, אתה לא יכול לחשוב שאתה עושה קידוש עכשיו. ומסתם אין מדרך העולם לכוון לצאת את מצוות עשה דזכור, זכור את יום השבת הקדוש בתפילה, כיוון שיש לו יין או פת, ויכול לקדש עליהם אחר כך בברכה כדין, אז הוא מתכנן לעשות את הקידוש על היין. וטוב יותר שיצא אז מצוות עשה דאורייתא, משיצא אתה, ויהיה בלא כוס, ושלא במקום סעודה. זאת אומרת, עדיף לצאת בזמן הקידוש. זה עדיף לצאת, כי אתה עושה פה קידוש במקום סעודה, אתה עושה את זה על היין, כמו שחכמים ציוו, את כל את המושלמות הזו. אז מה, זה צריך לכוון לא לצאת בתפילה? לא לכוון, אתה מתפלל, אתה מגיע לקידוש, אתה עושה קידוש, לא... מה שכלל ישראל חושבים באמת, זה לא איזה משהו נסתר בדבר הזה. ועוד כמה טעמים אחרים שיש לבקבוק בזה. ועל כן יש למנוע מלצאת קידוש על ידי קטן, אפילו אם ייזהר השומע לומר עמו מילה במילה, גם כן נכון למנוע מזה. אם לא שמונח לפניו גם כן פת או יין בעת הקידוש, אז אדם יכול לעשות כבר קידוש על הפת או על היין. ודע, בקידוש של יום טוב הוא מדרבנן, מכל מקום יש לו כל דין קידוש של שבת. ואם יום טוב הוא חל בערב שבת, ואין לו אלא כוס אחד, מניחו לשבת שהוא מן התורה, ויום טוב יקדש על הפת. זאת אומרת שיש לך כוס אחד, אין לנו את המציאות האלה, אבל המציאות האלה מלמדות אותנו סדרי עדיפויות. סדר פעולות נדרש בקידושים. בצבא, גם בצבא זה לא יכול להיות, זה רק... נלך קרתה תקלה, מה זה? בשטח. למה, מה? לפעמים אתה שוכח כמה יין יש לך. פתאום אתה מגלה שיש לך... חשבתי שהבקבוק מלא וזה, אתה מגלה שהוא... אבל יש שכנים. או שאתה עשה על הרג. יש שכנים, לבקש, אני מאמין שיש איזה שכן כמה ברדיוס של כמה... אבל אם אפשר גם לך אפשר להשאיל בשבת? יין? אתה יכול לבוא אליי, למה לא? יין. להשאיל יין? מה? לבקש מהשכן? לבקש מהשכן? כן, יש... אין... גמילות חסד, משלוח מנות, אחד לשני. מדין מתנה אולי הוא שואל נגיד, או משהו כזה? מדין קניינים אתה שואל? זה הרכוש שלו, זה אוכל, זה לא... אבל לצורך שבת מותר. כן, זה לצורך שבת, ודאי הקידוש הוא לצורך שבת. סעיף ב' נשים חייבות בקידוש, אף על פי שהוא מצוות עשה שהזמן גרמה. זה תלוי בזמן. הנשים פטורות הרי ממצוות שתלויות בזמן, לא בשבת. ושום דאיתקש זכור לשמור. ההיקש, כמו שאישה חייבת שמור את יום השבת לקדשו, ואסור לעשות עבירות בשבת. היא צריכה לקיים את המצוות בשבת, היא כך צריכה לקיים את זכור את יום השבת לקדשו. ואננשה, הואיל והיתנו בשמירה, היתנו בסחירם, ומוציאות את הנשים, הואיל וחייבות מן התורה כמותם. עכשיו תגידו איזה, כל דבר משווים את זה, יש פה התייחסות חיובית למעמד האישה. אז קודם כל, זה בסדר גמור, יש גם התייחסות חיובית למעמד האישה, אבל התפיסה היא לא תפיסה כזו, התפיסה היא רמת החיוב, לא, כאשר היא מוציאה וכאשר היא לא מוציאה, האם רמת החיוב היא זהה, אז היא יכולה לעשות קידוש במקומו. היא יכולה לעשות קידוש במקומו. כמובן זה לא נכון, צריך שהבעל יעשה את הקידוש והאישה תשמע, זה הדבר הנכון, אבל לפעמים הבעל לא בא לעשות קידוש. בגלל שהוא לא מחובר לדבר, אז הוא אומר, טוב, את רוצה להיות דוסי, תעשי קידוש. תעשי קידוש, לא נורא, שום דבר לא קרה. לא קרה שום דבר. בכלל, טוב שיעשו קידוש. מתי טוב שיעשו קידוש? בבוקר. אישה קמה בבוקר, היא חייבת בקידוש. היא לא חייבת להתפלל. היא רוצה לאכול היא לא רוצה לחכות לבעלה. גם למים?
גם למים? גם, נניח למים לא, אבל רוצה לשתות קפה ועוגה. הבעל, לפי התפילות החסידיות, ודאי שלא חייבים לקדש, האישה חייבת לקדש. אז מה הבעיה ריבונו של עולם לעשות קידוש בבוקר? לומר את המילים, סברי מרנן, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אל תוסיפו את הכל. כשמוסיפים את הכל, אחד הדברים שיש ביטוי צבאי, האויב של הטוב ביותר, לא, של הטוב. האויב של הטוב הוא הטוב ביותר. כשאנחנו רוצים את הטוב ביותר, אנחנו הרבה מסתבכים. לעשות את מה שצריך. הקידוש של העין זה עיקר העניין? בבוקר. בבוקר. ואם תשיב בשבת הרגע, יחס חפץ וברכות שברכת לשבת הרגע. השאר זה פסוקים שטוב לומר אותם, וטוב ונכון לומר אותם, ומזמור לדוד, השם ראוי ליחסר. אבל זה לא הקידוש. זה נקרא קידוש רבה. הוא קידוש קטן מאוד. היא צריכה לשתות רביעית? רביעית, רוב רביעית. רביעית זה לא הרבה. כל הכללים שאנחנו אומרים. אבל מכינים מיץ ענבים בבית, לא צריך לתת לשתות על הבוקר. לא בא לה לשתות על הבוקר, היא רוצה לטעום וזהו. אז לא, רוב רביעית. רוב רביעית זה לא הרבה, זה 30-40 מיליגרם, רוב רביעית. 40 מיליגרם. הרבה פחות. כוס פלסטיק חד פעמית הוא 180 מיליגרם. על מה אתה מדבר? זה רבע. 180, כן, רבע מצוין. בכלל טוב להחזיק בבית כוס קטנה. לדברים האלה. למרות שאפשר להוסיף אחרי זה יין ולעשות קידוש עוד פעם. בבית זה... אני שמח שאצלי, תראו, אצל ההורים שלי, זה היה נחשב כאילו פגיעה. אנשים היו בבית כנסת, זה בא, זה קם, זה. כל אחד בא בזמנים אחרים. היה כאילו פגיעה, כולם עושים קידוש ביחד. לא עושים בבית, כל אחד עושה קידוש לבד כמעט בבוקר. מישהו בא בבית כנסת, עושה קידוש. האחרים באים, עושים קידוש. כל אחד מתפלל בזמנים אחרים וכן הלאה. זה בסדר גמור. כשרוצים לאכול, נוטלים ידיים וניגשים לאכול. יצאו ידי חובת קידוש במקום סעודה, כי יאכלו עוגה, וככה יצאו את הדבר. חבל סתם, אנשים אוהבים את לוח הזמנים שלהם, הגמיש יותר מאשר פעם, שכולם, הכל ביחד. כמה זמן יכול לדחות את הסעודה מהקידוש? מתי שאתה רוצה, זאת אומרת... לא אכלתי, נגיד, הגעתי הביתה עכשיו, נעשה קידוש, לצורך העניין, נגיד, נעשה שבת בבית הזה עם הורים שלי, אני חזרתי ב9, עם ב9 בקושי התחיל לפקוח את העין, הולכים רק באיזה 10:30. אני יכול לעשות קידוש, לשתות בינתיים את הנס, לא לאכול כלום. לא, לאכול עוגה. קידוש במקום סעודה... לא, זהו, הסעודה תהיה עוד שעה וחצי נגיד. לא. לא רק במקום גיאוגרפית, צריך להיות מקום גיאוגרפית גם. אותו מקום שאתה יושב עליו, תמשיך לשבת עליו, תאכל עוגה. זה לא... זה קטן. קשה לה. מה זה? פיסת גבל. כן. הגרעינים. חייבת בקידוש כמו מצה, כמו שהיא חייבת במצה מאותו סיבה, נכון? חייבות במצה מהעניין שם זה אף הם היו באותו הנס וכן הלאה. אתה זוכר כמו שאמרנו שהיא חייבת במצה? כן. למרות שזה כאילו... מצוות עשית של גרמה, אבל הם היו באותו הנס, בגלל זה הם חייבות שם, בפסח. באכילת מצה. גם כי הלא, כי אל תאכל, חייבת בלא תעשה, אז היא חייבת בלא לאכול חמץ, אז מצא זה שהיא לא צריכה לאכול חמץ, אז אומרים גם חייבת מצה. יפה, נכון, בסדר גמור. אומר המשנה ברורה, תראו, יש פה שאלה, אנחנו נשאל את זה גם בהמשך לעסוק בזה, שואלים אם יש לך נר שבת, נר חנוכה, או רק יין לקידוש. או קידוש, או נר חנוכה. תראו איזה עוני מדברים. עוני שאנחנו לא... זה מתחת לקיר העוני, לא לקו העוני, לקיר העוני שאנחנו מדברים עליו. או כוס לקידוש, או נרות חנוכה. מה עדיף? כוס של קידוש, או לקנות נר של חנוכה? תדיר, לא תדיר. לא, פרסום בניסה עדיף. פרסום בניסה עדיף. כן? כן. שואלים, איך זה יכול להיות? קדש איך זה יכול להיות? קדש בתפילה. אוקיי, אבל קידוש זה דאורייתא. קידוש ונר חנוכה זה דרבנן. אז למה? יש תשובה בשם הסטייפלר, שהוא טוען, הסטייפלר טוען, הרב קניאבסקי, זכר צדיק לברכה, שעדיין לא הגיע מצוות קידוש. מתי אתה מדליק נרות חנוכה?
אתה לפני שבוע. אז אין מעבירים על המצוות. אז זה הדבר הראשון. שואלים על זה, אז למה הגמרא לא הביאה את הסברה הזו שאין מעבירים על המצוות? הגמרא הביאה את הסברה של פרסום מניסה. לכן זה הסברה העיקרית. אז אומרים שיש בזה כמה סיבות. כמו שיש כוח ביד חכמים לבטל מצוות עשה, זה אפילו פחות ממצוות עשה, כי אדם יכול לעשות קידוש גם לא על היין. זה קידוש בתפילה, או קידוש על היין זה דרבנן. עצם הקידוש אמרנו דאורייתא, אבל הקידוש על היין, האקט הזה של לקדש על היין, הוא קידוש של דרבנן, אין לו בעיה. אם אדם... דאורייתא, איפה אתה רואה את זה כאילו? זכור את יום השבת לקדשו. החובת הקידוש היא מדאורייתא, אבל לבצע את הקידוש על היין זה מדרבנן. רק שנייה. אז אומרים שיש כוח ביד חכמים לבטל מצוות עשה. כמו שמבטלים שופר לדוגמה, עם שבת. מה קרה שבת כדי שלא יטלטלו מחוץ לעירוב? אז חכמים ביטלו את תקיעת שופר. אותו דבר פה, העדיפו את הפרסום מניסה. אז זה הפוך, השבת עולה על השופר כאילו, פרסום מניסה, העדיפו את הפרסום מניסה מדרבנן על פני מצוות קידוש בליל שבת. אבל הסיבה העיקרית שרוב הראשונים אומרים קידוש על היין הוא דרבנן. אם קידוש על היין דרבנן, אז לכן החובה היא, אתה יכול לעשות את הקידוש גם בלי היין. יש שאלה בצבא. לעשות קידוש, לומר קידוש. לומר קידוש בלי יין. כן, כמו בתפילה, אתה אומר קידוש, לא? אפילו שאמרתי בתפילה. אם לא כיוונת, אז תעשה אותו עוד פעם. בלי כלום, בלי פת, בלי יין? לא יצויר שאין כלום. אז מה אתה עושה? אתה עושה קידוש על סעודה אפילו. אין לאדם כלום. אז הוא יגיד אבל אדם כזה, נאמר לו, תצא ידו חובת קידוש בתפילה. זה הדבר הטוב ביותר. זה גם אדם עושה את זה במניין, ברוב עם, אין לך סעודה, אז לפחות תעשה את זה בתכריז שמיים וארץ של שבת. יש שאלה צבאית, שאלה בתחום הצבא, בהלכות צבא. צוות צריכים לצאת לבט"ש עם תחילת הערב. אומרים, אנחנו נשב בתחילת הערב, מתי נתפלל? ככה בדרך, בלכתך בדרך, מתי נאכל? ככה על הבט"שית. בואו נעשה מניין מוקדם יותר, נקבל את השבת, נסיים נתחיל ב6:15, אפילו לפני כן נתחיל קבלת שבת, אבל הכי מוקדם, 6:15 זה ודאי טוב, ומיד אחרי זה נתיישב לאכול סעודה, ואחרי זה נצא לסיום. אז נגיד קריאת שמע. מה אתם אומרים? רגע. להגיד קריאת שמע, קריאת שמע בדרך אין בעיה, זה דבר קל. ואז הם יגידו, הם צריכים לזכור להגיד. רגע, מה הבעיה? כשמצאים לסיור, איפה אנחנו בשבת? הם כבר קיבלו את השבת. לא, אני אומר, מתי הכניס את השבת? ככה הם יצאו כמה זמן לפני כניסת השבת, הם לא יאכלו שבת. לא מצוין? לא הבנת. מה זה לא יכול? הם נוסעים על הנגמ"ש. אם אתה מקבל את השבת, אז יוצא שמה שאתה עושה אחרי זה, אתה מחלל שבת. אבל אם אתה יוצא לסיור לפני שבת, לא בכל מקרה לפני שבת, בשעה הזו שאתה לפני שבת, אתה לא מחלל שבת. השאלה היא איך אתה מקבל לך שבת כדי לא לשמור אותה. זאת אומרת, אמנם אתה עוסק במצווה, אבל אתה לא צריך לדעת מה שאדם עושה בפעילות הבט"ש, היא פעילות חיונית. מה זה פעילות חיונית? ברור שפעילות חיונית. אלא לפעמים אנשים אומרים לעצמם, תגיד לי מה, אם היינו מורידים עכשיו את הסיור פה, את עמדת שמירה פה, אני אומר לכם, בשבת צריך להוסיף שמירה. בכלל מה שעושים לצורכי הביטחון בכל השבוע, צריך לעשות אותו בשבת. בני דודנו זיהו את החולשה שלנו בשבת. ויש חולשה. הרבה מהמפקדים יוצאים הביתה, הרבה מהחיילים אינם. יש רפיון, יש שעננות. המתח יורד, ומתח תמידי, החייל צריך להיות במתח תמידי. כאילו עכשיו עומדים להתקיף לו את הבסיס, את העמדה, את הבט"שית, את הגבול, את הכל צריך להיות. אנחנו שומרים על מדינה, צריך להבין. זה לא יכול להיות זה לא יהיה גנבת רכב. זו פגיעה בביטחון המדינה, זה דבר חמור מאין כמוהו. על כל דבר קטן. אפילו מישהו יעבור גבול
ולא יעשה שום דבר, זה חמור מאוד. פעם הבאה יעשו. יודעים שנקודת תורפה. וזה ידענו, למדנו, שהם אפילו באים לשדוד בנק, הם פעם הבאה ילכו, אפילו באים על קש ותבן, יוצאים לחלל את השבת. מה זה פיקוח נפש כאילו? זה יהיה פיקוח נפש. ההסתכלות היא לא לא, הסתכלות. זה שחייל נוסע עכשיו בשבת. אני חייל דתי, אומרים לי, המפקד שלא ילך תעשה סיור בשבת. נכון. איך אני יכול להתמודד עם כזה דבר? אז זו מצווה. כל הפעילות המבצעית בשבת. תראו, בפולין לא הייתה לנו בעיה. לא היינו צריכים לחלל שבת, לא על בתי חולים, לא על משטרה. אוי ואבוי לנו, אבל היה. אנחנו רוצים מדינה, צריך להבטיח אותה. לא ייתכן כזה דבר. זה קונפליקט אבל, זה לא קונפליקט למי שלא מבין את זה. זה קונפליקט, בסדר, זה קונפליקט ברמה בפשטות, אבל אדם צריך להבין מה שהוא עושה. אדם יכול להיות על בתשית ולשיר לו שירי שבת. נראה לך קונפליקט, אבל זה הכל מצווה. זה הכל מצווה. למה? כי אנחנו ראינו שהבעיות בשבת הן מחמירות אפילו באופן יחסי. לא רק נזכיר לאחרונה, לאחרונה, לפני שנה, שנתיים, מעל שנה, מה היה אירוע באיתמר? זה דברים שהם יכולים לקרוא, הדברים האלה, בליל שבת, אנשים נמצאים, להפך ביהודה ושומרון היה נוהל שעד 10 אין ארוחות שבת, כולם בחוץ. הבינו את נקודת התורפה הזו, נקודה חלשה לביטחון. שבגדוד חצי מהאנשים הולכים הביתה, בחטיבה שני שליש, לא צריך להיכנס לענייני, כמות של מפקדים שהולכת הביתה, זה כל התנועה בכבישים יורדת, הבט"ש, ככה ביום חודש, גם ככה תנועה, כל רכב שנוסע בסופו של דבר הוא מאבטח, הוא חייל, הוא לא סתם נוסע. לכן צריך להבין את הדברים האלה, לא להיות ראש קטן בדבר הזה, צריך להיות ראש גדול. להבין שאדם עושה את הדבר החשוב ביותר שצריך לעשות. וזה לא יחשב לו חילול שבת כאילו. חס וחלילה. יש פה מצווה גדולה. מה זה? אם האדם חולה מטפלים בו בשבת, הוא צריך לעשות ניתוח בשבת. אבל פה מדובר על מדינה, חבוב. על מה אתה מדבר? אתה מסתכל, זה הדבר המדהים מה שאתה מייצג, סלח לי שאני ככה מסתער עליך קצת, קלות. לא, אני חושב על הסיטואציה, זה קשה לי, אני לא הייתי דתי בצבא, אבל נגיד, להיות דתי ואחרי, המפקד יגיד לי טיסה, שכאילו זה כאילו שגרה כביכול. אתה יודע מה הבעיה? הבעיה היא לא זו. לא. מה זה קשור? כולם עושים את הפעילות הזו. זה לא דבר זה. אם אתה רוצה להתפלל תפילת שבת, ואתה מעדיף לצאת למשמרת באמצע הלילה, זה בסדר. זאת אומרת, אתה אומר, אני רוצה להחליף משמרת כדי שאני אוכל להתפלל תפילת שבת עם החבר'ה במניין, זה ככה מחזק אותי. זה בסדר, אני לא אומר, אבל סתם, הפעילות הזו היא פעילות של מצווה. צריך להבין. יש לך אופציה לא להיות נהג? מה זה? יש לך אופציה לא להיות נהג. זה לא אופציה מבחינתי. מה זה? לא, כאילו, אין עניין. אין עניין. אין שום עניין כמו בחולי? כמו בחירום הוא אומר, כמו בחירום. זה חירום, מה זה? הוא אומר זה שגרה כאילו. אבל אחי, אתה ממציא אתם לא מבינים. סליחה, אני שמח שנכנסתי לזה, לא תכננתי לדבר על זה. רבותיי, זהו ביטחון המדינה. אני לא עכשיו מדבר עם מישהו מתקשר לחמ"ל ואומר, תאיר את איזה מישהו, סתם. זה לא קשור לפעילות, זה סתם אנשים שמדברים בטלפון שלא לצורך. מדבר איתכם על הפעילות הבסיסית, שהיא פעילות חמ"ל, פעילות בט"ש, שאדם צריך לעשות אותה. ולא יכול להיות שיהיה פיגוע, או בדל פיגוע, או משהו שנדמה שאנחנו לא שולטים במצב. מדינה איננה יכולה להרשות לעצמה את זה. אתה, על אדם אחד אתה מבין, אבל כשמדובר על סכנת ביטחון של מדינה, זה נראה לך מוזר. לא, אם יש הקפצה כאילו, הקפצה וזה... אתה ממש... ואם הוא שואל את הרב שלו והרב שלו לא מתיר לו. מה זה שואל את הרב שלו? מה זה... זה רב לא יתיר. מה זה... זה קודם כל, להכין לשבת... זה חלק מההכנות לשבת, שאדם מבין מה הוא עושה בשבת, ולכן, הרי זה פעילות די רוב הדברים שגרתיים, ועל זה הוא מברר באמצע השבוע, והוא מגיע לידי ההבנה שזה מה צריך לעשות. אחרת, פקודות הצבא
אתה חווית מקרים שמסרבים כאילו, שלא רוצים? ראית כאלה דברים? ראיתי, אבל זה חוסר הבנה פשוט. אבל זה בשוליים. זה לא דבר זה. רוב הדברים. היו לפעמים גם שנתנו סתם דברים שהם לא מתאימים למציאות שבת. היה פינוי של חוות גלעד בשבת. הייתי רב אוגדת איו"ש. זה טראומה מבחינתי גם, עד עצם היום הזה. לא שאלו אף אחד. הייתה הנחתה פוליטית, ואף אחד בדרך לא עצר ואמר, רבותיי, זה ירד מהמטכ"ל, לפיקוד מרכז, לאוגדת איו"ש, לחטיבת שומרון, אמר להם, רבותיי, אתם לוקחים מאות חיילים, עושים אותם בשבת, אומרים להם שהרבנות מתירה את זה, עושים חילול שבת ולהגיד, ואף חייל דתי לא סירב, כי אם הוא היה מסרב, היו נותנים לו גיבוי מלא לדבר הזה. הרמטכ"ל היה בוגי יעלון, והוא ביקש התנצלות על כך. לפני הרב הראשי לצה"ל דאז, הרב ישראל וייס, כי זו הייתה נפילה חמורה וקשה וצורבת, וטעות חמורה של מפקדים. והיו שם הרבה מפקדים בכירים בשרשרת הפיקוד, בתורנויות שבת, ואף אחד לא אמר, רבותיי, תדלק לכם מנורה אדומה, מה אתם עושים? החילול שבת הזה הוא דבר שיפגע בלכידות שלנו, הוא פוגע בצבא. החייל כזה דבר, יודע להבחין אם זה לא איזושהי גחמה פוליטית, שזה באמת ביטחון המדינה. עכשיו אומרים לי, תשמע, לך תפנה יישוב. אני לא יודע לעשות אחד ועוד אחד. במטכ"ל הם רואים סכנה לאומית. אני חייל, אני צריך לעשות מה שאומרים לי. נכון, אתה צריך לעשות מה שאומרים לך. למה? למה? כי אתה נמצא במצב שהוא מוגדר כספק פיקוח נפש. אפילו ספק הפיקוח נפש צריך לחלל שבת. וזה המצב שלך, זה המצב שלך. אבל מה? בשביל זה יש 6 ימים. בצבא, בבית מתארגנים בשבת, 5-6 מתארגנים בשבת, עושים קניות, עושים לא עושים. בצבא, ביום ראשון צריך לתארגן לשבת. הרבה פעמים היה לי איזה רב שבאיזו ישיבה, שאני לא אזהה אותה, כאשר הוא אומר, למה צריכים לשאול אותי, לפני שנים רבות, למה צריכים לשאול אותי ביום שישי שאלות, מי ששואל אותך שאלות בהלכה, ביום שישי, שאתה נמצא במקלחת, זה דבר חמור. למה הוא לא שאל ביום חמישי? למה הוא לא שאל ביום שלישי את השאלות האלה? מה זה אדם מתעורר לשאול את השאלות האלה? פתאום החבר'ה כולם עזבו, הוא נשאר לבד, סוף שבוע, הוא מתחיל לראות שהדברים לא מסודרים. תתארגן על עצמך. וזה נכון, לשבת צריך להתארגן. זה לא שבת שהיא שגרתית באזרחות, שהדברים הולכים יותר על מי מנוחות. אבל בגדול, אדם צריך לעשות את הפעולות המבצעיות. זה לא ייתכן שאנחנו לא נאבטח את המדינה הזו בסופי שבוע, בשבת קודש. זה דבר מוסכם על כולם. הסר דאגה מלבך. על כולם, מה שאני אומר. אני לא מחדש פה שום דבר. אתם יודעים, יש בהמשך הדרך, בשולחן ערוך, יש הלכה, שאדם שיש פיקוח נפש, אז השואל, יש 2 ביטויים, אחד בבבלי ואחד בירושלמי. השואל הרי זה שופך דמים, והנשאל הרי זה מגונה. הרב ששואלים אותו, חושב, שואלים אותי, מתייעצים איתי. נשאל הרי זה מגונה, כי זה צריך ללמד, הדבר הראשון שרב צריך ללמד בני קהילתו, שפיקוח נפש דוחה שבת, ספק פיקוח נפש דוחה שבת, ספק של פיקוח נפש דוחה שבת. זה מדובר על אדם בודד. על אדם בודד. על ריקי כהן מחדרה לצורך העניין. ופה אנחנו מדברים על הבטחת מדינה. הבטחת מדינה יש פה השלכות חמורות מעבר לפגיעה באדם, שכל אדם עולם ומלואו. יש פה ראייה הרבה יותר, וגם אם נראה שהפעם אתה תצליח לעבור את זה בשלום, אם זה פעם הבאה ייתן פתח לפגע, אז גם הפסד. צריך להיזהר בדברים האלה מכל משמר. להיזהר, אני לא אומר לכם עכשיו לעשות חילול שבת, בגלל שהבעיה היא שהאדם אומר, טוב, אני כבר עושה בשבת, ואני כבר מדבר בקשר בשבת, אז גם נדליק סיגריה אולי. לא, מה זה קשור אחד לשני? זה הנקודה. זה אדם אומר שכבר, אני כבר עושה את הכל, אז מה אני אעשה גם את זה, אעשה גם את זה, אעשה. כמו שאדם לא שומר על צניעות, והוא מרגיש בסוף שהוא, אם אני לא עושה את זה, אז אני כבר יכול לשמור מצוות, אני כבר יכול לשמור שבת.
קודם כל, אני לא חושב שזה נכון, למרות שאדם מרגיש את זה בתוכו ככה. ההרגשה הפנימית של האדם היא לא נותנת לו להיות חצוי, הוא רוצה להיות אמיתי עם עצמו, הוא רוצה להיות הכל. ולכן, אבל אני מעדיף שתעשה את מה שאתה עושה, וגם אם אתה לא מצליח להשתלט על חלק מהדברים מסביב. זה הדרך הנכונה צריך להסתכל. יש להגיד, טוב, כמו שאמרת, משהו אחד לא הלך לי ביום, זהו, כל היום הלך לי כאילו. אם אתה לא מצליח בתחום מסוים או משהו אחד, תראו, יש אנשים שאומרים לשון הרע כל הזמן, וממשיכים לחיות כרגיל. שום דבר לא מפריע להם, שום דבר לא מוריד, לא מרגישים שהם יורדים, לא מרגישים רגשי אשמה. תסגור רק שאתה מצלמה לרגע. עד כאן לנושא הזה. יש שאלה, למה מברכים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן? שמעתם על נוסח אחר גם? בטח. ג'פן. הגפן. הגפן בקמץ, שהתימנים קוראים לזה הג'ופן. ג'ופן. כן? לכאורה, האשכנזים והספרדים אומרים נכון. בורא פרי הגפן זה סוף פסוק. סוף פסוק תמיד מסתיים בקמץ. למה בסגול? האשכנזים והתימנים אומרים נכון. והספרדים הם לא מדייקים פה. אומרים בקמץ. הם מדברים בסגול. בורא פרי הגפן. כן? אז יש לזה כמה תשובות. שאל את השאלה הזו בשו"ת רב פעלים. שאל, למה אנחנו אומרים בורא פרי הגפן? הבן איש חי אומר, יש יוצאים מן הכלל. גם בסופי פסוק יש יוצאים מן הכלל שהם לא בקמץ, הם בסגול. מה זאת אומרת, סוף פסוק צריך להיות בקמץ? לא הבנתי את זה. כן. כן. סוף כל פסוק בקמץ? ככה זה הולך. תסתכל, תשים לב, תראה שסופי פסוק הם בקמץ. ככה המילים מסתיימות. במקרא? במקרא. וכך, זה מלמד אותנו, אותו דבר סוף ברכה, זה גם במימד של סוף פסוק. אז דבר נוסף, גפן כתוב בתורה. כתוב בתורה, ארץ חיטה ושורה, גפן תאנה ורימון. אז בתפילה, בברכה, אתה מזכיר, בורא פרי הגפן. הרב אליהו מני היה רבה של חברון. עלה מעיראק לחברון, והיה רבה של חברון. הוא כותב שבברכות לא הולכים אחרי הדקדוק. זאת אומרת, נכון, זה בדקדוק העברי שיש לך פסוקים, אבל פה זה ברכות, אתה לא צריך, זה לא מחייב. אפשר להגיד בוריך. יש תשובה יש הסבר של הרב עובדיה יוסף בחזון עובדיה, בהגדה של פסח. אתם יודעים, הגדה של פסח, חזון עובדיה, זו יצאה כבר לפני 70 שנה. שהרב עובדיה, שיבדל לחיים טובים, היה בחור צעיר, הוציא את ההגדה של פסח, אולי הספר הראשון שלו שהוא הוציא, בכלל, בספרים, ברשימת הספרים הענפה. והוא אומר שיש איזה דוקטור אחד לעברית, שאומר לו שהברכה מסתיימת באמירת אמן. ולכן זה הסוף פסוק. אמן. ולכן הגפן אפשר לומר בסגול. לא, הוא מברך לעצמו, אין אף אחד לא יצא. בסדר, אבל בדרך כלל יש עוד מישהו איתו. אדם לא נמצא לבד. רגע, אמן ולכן מה? ולכן זה הסוף פסוק. ולכן הוא אומר, אל תזלזלו במנהגים שיש לאבותינו מדורי דורות. מה כתוב בקבלה? קבלה כתוב גפן או גפן? לא, אין התייחסות לזה. אבל אני אומר, בכלל, במנהגים, תמיד נראה כאילו יש מנהג שיש סברה כזו, יש סברה כזו, אנחנו שומרים על המנהגים כמו שהם, אלא אם כן, לא יודע, זה מנהג טעות, אבל זה לא ברשימות שלנו. זה כמו ביטחון. בדרך כלל הפקודות הן נכונות וביטחוניות, זה לא בדרך כלל, 99.99 שהן נכונות. אם גם רואים משהו הזוי, אז זה סיפור אחר. אותו דבר פה, מנהגים, נוהגים בורא פרי הגפן, צריך לומר בורא פרי הגפן. נוהגים לומר בורא פרי הגפן, נגיד בורא פרי הגפן. בסדר גמור, אין שום בעיה בדברים האלה. סעיף הבא. אם אין ידו משגת לקנות יין לקידוש ולהכין צורכי סעודה לכבוד הלילה ולכבוד היום ולקידוש היום, מוטב שיקנה יין לקידוש הלילה ממה שיכין צורכי סעודה וממה שיקנה יין לצורך היום.
דעה דתניא כבוד יום קודם לכבוד לילה, היינו דווקא בשאר צרכי סעודה, אבל אם אין לו כוס אחד לקידוש, כבוד לילה קודם. קראתם פה סינית. מתי הארוחה החשובה ביותר? ארוחת הלילה או ארוחת היום? ארוחת היום. עכשיו תראו, הרבה אנשים מתקשים את ארוחת היום לעשות אותה גדולה. גם לא אוהבים לאכול בשר בבוקר, גם לא אוהבים לבוצר לצורך העניין. גם אם קשה בערב, עדיין הכל טרי, חם, אפשר לשים על הפלטה, אפשר לשים עוד על הפלטה, בכל מה שרוצים, בשבת אתה לא יכול לשים על פלטה, דברים נוזלים וכן הלאה, כל אחד לפי המנהגים השונים. אבל אפשר לעשות בשבת, לתת ממתק יותר, לעשות קינוח יותר טוב, לעשות משהו שהמשפחה אוהבת, אפשר לתת לזה פתרונות יצירתיים לסביב, למה? מכיוון שסעודת יום עדיפה מסעודת לילה. אבל מצד שני, קידוש לילה חשוב מקידוש יום. אז עכשיו יש לו רק כוס לקידוש. מה יכול לקנות כוס לקידוש? מה הוא יעשה? אומרים לו, תשמע חביבי, מכיוון שקידוש לילה הוא דאורייתא, אפילו שהכוס הוא מדרבנן, אבל הכוס הולך אחרי הקידוש שמקורו מהתורה, תעשה קידוש על הכוס ולא תשקיע בארוחת בוקר. ולא יהיה לך בכלל ארוחות, אני לא יודע מה הוא עושה פה בדבר הזה. למה שלא יקדש על הפת? מה זה? שקדש על הפת, זה לא ארוחה גם. זה שאלה טובה, מה שאתה שואל. אז כדי שתקבל את התשובה, תסתכל במשנה ברורה, סעיף קטן ח'. היינו לצורך קידוש היום, והטעם דקידוש לילה עיקרו מדאורייתא, וקידוש היום הוא רק מדרבנן. ואף על גב דבלילה יוכל לומר בברכת הקידוש הריבתא, וביום שלא יהיה לו על מה לקדש יישאר בלא קידוש. מכל מקום, כיוון שבמקום שיש יין, אין מקדשין הריבתא דלילה עדיפה. מה זה הריבתא? הריבתא זה לחם. סליחה שלא הסברתי את זה. זאת אומרת, כאשר יש לך יין, אתה צריך לקדש על יין. אתה לא מקדש על משהו אחר. מתי אתה מקדש על לחם? כשאין לך יין. אין לך יין, צריך תקדש על לחם, אין בעיה. אבל כשאתה שיש לך יין, תקדש על היין. אני חושב שראיתי באיזשהו מקום שכתוב לא זוכר איפה. שכתוב שאם יש לך כוס אחת של יין, תשמור אותה להבדלה. כי לכל השאר יש פתרונות אחרים, ולהבדלה אין פתרון אחר. למה? הבדלה תחזית על חמר מדינה, הבדלה. נגיד שגם את זה. מה, אין לו כוס קפה? אתה לא יכול לקנות בו משהו, או שבת. יש ויכוחים על כוס קפה, כוס קוקה קולה, בירה. וודקה עדיף, לא? וודקה או בירה או משקה כזה. בירה עדיף. זה הבדלה על וודקה. לא, וודקה זה חוץ התחום, וודקה זה מתדלקים בו רכב. מה אם של ממטרה בחוץ? אבל איך יכול להיות שאומר שכאילו הקידוש של הלילה יותר מדאורייתא, ובכל זאת אנחנו אומרים שהיום הוא יותר חשוב, איך זה מסתדר? הקידוש לילה חשוב בקידוש יום, סעודת יום עדיפה חשובה מסעודת לילה. למה? כי זה יותר שבת כבר כאילו? זה יום שבת. זה יום שבת. יותר שבת? קידוש, מתי אתה צריך לקדש? אתה צריך לקדש בכניסה שלה לקדש את השבת. מה עכשיו אתה באמצע, מה נתקע הקידוש הזה עכשיו באמצע היום הזה? תגיד סעודה שלישית גם. מה זה? נכון. נכון, סעודה שלישית פחות חשובה מסעודה שנייה. מסעודה ראשונה גם. מה, אין פה סדרי עדיפויות? סעודה שלישית, אם אתה לא רוצה לחוס את הלחם, אתה חוס את הלוגות, אתה חוס את זה. זאת אומרת, יש פה אפשרויות. נכון שטוב לעשות את הלחם, כשעושה לחם טוב לעשות את הלחם משנה. נכון, אבל... אם אין את זה ואין את זה. כן, אומרים שני לחמים? אם יש לחם, עדיף שיש שני לחמים. שני לחמים זה שני פרוסות לחם. רק כדי שזה יהיה תמימות, עושים את זה על שתי לחמניות, שתי פיתות, שלמות. אתה לא חתכת אותם, אבל לא יצויר שאין לך עכשיו לחם משנה. אין שכנים, אין זה, לא נעים לך לבקש מאף אחד, אתה לוקח שתי פרוסות לחם, עליהם תעשה לחם משנה. אתה חותך את החלה שנשאר לך ועדיף על שלם? מה זה? אם האופציה שלי זה או לחמנה שלמה או לחם משנה. יכול לחתוך את הלחמניה, יהיה לי לחם משנה ולא יהיה לי שלם. כן. ועדיף שלי לחם משנה? כן. תחתוך אותה? לחם משנה אתה צריך. תתחילה, תחתוך אותה ולא תלך לברך על לחם... אם יש לך לחמניה אחת או חלה אחת, תחתוך אותה לשניים. תעשה לחם משנה, כן. אבל פה זה דבר תמים, שלם, ופה זה בכל זאת? נכון. לא, זה לא קודם עדיף התמימות? לא. לא. זה תמימות שיש לך תמים ולא תמים. ביום חול בכלל, לא קשור לשבת גם.
כן. עדיף זה משהו שלם, אם אתה רוצה לאכול בשניהם, זה לא אתה חייב לפתוח את השלם ויש לך חצי פה, חלה פתוחה, לחם פתוח, אתה תתחיל... אבל אתה יכול לקחת 2 פרוסות לחם גם מלחם פרוס, זאת אומרת... אבל בשבת כן. מעיקר הדין זה מספיק, זה 2 לחם. מה זה 2 לחם? למה 2 פיתות זה 2 לחם ו2 פרוסות לחם זה לא לחם? למה? מה ההבדל? התמימות. מה זה משקל? זה התמימות, שלמות. זה 2 הלחם.